אהלן חברים, כאן בוסי, ואנחנו ממשיכים עם יוגנד אקדמי, והיום מערכת התפריטים ל-A7S3. אנחנו ממשיכים מאיפה שעצרנו, אנחנו במסך 5, זה אומר שאנחנו נמצאים בתוך מדיה. אז כשאני בתוך מדיה, יש לי בראשון פורמט, אני חייב להגיד שזה הרבה יותר אינטואיטיבי מהפעם הקודמת. בפעם הקודמת ראינו ממש שזה פשוט אומר לנו את המספרים, פה זה מראה לי בתצוגה גרפית את מה אני מפרמט. אני חושב שזה מפרמט את סלוט 1 או את סלוט 2, לפי מה שאתם רוצים. השני כבר מתחיל להיות יותר מעניין. Record Media Settings פה אני מחליט איך אני רוצה בעצם לצלם את מה שאני מצלם. האם אני אלך ואני אצלם וידאו וסטילס שני הכרטיסים, סטילס כרטיס אחד, וידאו לכרטיס אחר, רוב ו וכולי וכולי וכולי. אז בואו נסתכל רגע מה קורה. אז קודם כל יש לי Prioritize Record Media אז יש לי Slot 1 או Slot 2, אני תמיד משאיר את זה על Slot 1 ברירת המחדל, גם משם הוא קורא לי בעצם את ה-Preview אם אני רוצה לראות Preview על גבי המצלמה רקורד מוד הוא סטנדרט, סטנדרט אומר אני מצלם אך ורק כרגע לכרטיס אחד, הכרטיס המוביל, יש לי סטנדרט, סימולטנייס, בעצם לצלם תמונות לשני הכרטיסים, אני רואה את האייקון של התמונות, סימולטנייס וידאו לשני הכרטיסים, סימולטנייס וידאו וסטיל זה שני הכרטיסים, זה אומר שתמיד יהיה לי קובץ בקאפ כשאני מצלם סימולטנייס, ואז יש לי סורט, או וידאו וסטיל, יש לי סטורט, JPEG ו-ROW וכולי וכולי, כל אחד צריך לבחור את הסטנדרט שהוא הולך איתו. מן הסתם שיש לנו מצלמה בסקאלה הזאת ואני מצלם וידאו, רוב הסיכויים שאם אין לי בעיה של מקום, אני אצלם וידאו בסימולטניאס על שני הכרטיסים במקביל. אוטו סוויץ' מדיה זה במידה ואני רוצה לצלם על כרטיס מספר 1, ואז במידה ונגמר לי המקום, לעבור לצלם על כרטיס מספר 2. כמובן שבמצב הזה אין לי שום יכולת לשמור בקאפ, הוא פשוט מצלם, ממלא את כרטיס מספר 1, ואז עובר לכרטיס מספר 2. במצלמה הזאת זה hot swapable זה אומר שברגע שעברתי מ-1 ל-2 אני יכול ממש לשלוף את כרטיס 1, להכניס את 2 וברגע ש-2 יתמלא להמשיך ולצלם על כרטיס מספר 1, כל אחד והשיקולים שלו. אימג' דטאבייס זה במידה ועכשיו אני רואה את זה כשאני מעביר כרטיסים בין מצלמות סוני שונות, הוא בעצם לא מזהה את הדטאבייס, הוא כן יודע לקרוא את הקבצים, הוא בונה את הדטאבייס הזה מההתחלה, שזה בעצם אומר מה סדר התמונות שצולמו, המטה דטה שלהם וכולי וכולי. דיספליי מדיה אינפו בעצם זה מה שדיברנו מקודם, אם אני בוחר את אחד כראשי אבל פה אני אבחר בסלקט מדיה את סלוט 2 כסלוט שממנו אני עושה את הדיספליי לכל הקבצים אז כנראה שלא יהיה שם כלום, אז אם בחרתי את סלוט 1 כפריימרי גם סלוט 1 יהיה פריימרי בדיספליי מדיה אינפו. אני עובר לפייל סטינגס, 6 מ-51. בפייל סטינגס אני בחרתי להשאיר את זה בסיריס, שזה בעצם ממשיך למספר לי את הקבצים אחד אחרי השני סירייס קאונטר ריסט, במידה והגעתי לאיזשהו מספר, או אני מחליט שאני מצלם אירוע מסוים, ואז אני מרסט את המספר כדי שבאירוע הבא זה יתחיל לי מ-0.01. אז אני פשוט עושה ריסט, זה כמו לפרמט את המספרים, פשוט מתחיל לי כל פעם סדרה חדשה. לשים לב שאם אתם עושים את זה, אל תנסו לזרוק את אותם קבצים לאותה תיקייה, כי אז הוא בעצם ידרוס אותם, כי יש להם את אותו שם. פייל ניים פורמט, אתם בוחרים אם אתם רוצים את זה סטנדרט, שזה רק השם, טייטל, דייט. בצורה כזאת עוד אית בצורה השנייה שזה בעצם כותרת ותאריך או תאריך וכותרת ולמטה בחלק התחתון של המסך אתם תוכלו לראות בעצם מה הפורמט שהוא מציג במקרה הזה אתם רואים שיש לי שנה חודש יום ואז השם שלי בוסי 1, 2, 3, 4, כי הוא יודע לקחת עד 4 ספרות מבחינת המספור. אוקיי ואנחנו בתפריט 7 מ-51 שזה בעצם שוטינג מוד שוטינג מונד נורא חשוב, פה אני מחליט אם אני רוצה לצלם על מנואל, שאטר פיוריטי, אפדשור פיוריטי, אני מצלם כמובן על מנואל, אבל פה זה המקום שאני בוחר את מה שאני רוצה בעצם לעבוד בו. התפריט השני הוא אותו דבר, אקספוז'ר מוד, רק לסלואו אנד קוויק, אתם רואים שפה הוא אפור, הוא יהיה אפור עד שאני לא אעבור בחוגה למעלה לסלואו אנד קוויק, ושם בעצם אני יכול לשנות את זה לאוטו, עוד פעם, שאטר פיוריטי, אפדשור פיוריטי, אם אתם... לא בטוחים, אפשר להתחיל תמיד באוטו ולראות מה החשיפה שהוא נותן לנו שם. Exposure Control Type, בעצם יש לי את הבסיס, שהבסיס אומר Aperture Priority, Program, Manual, ויש לי Flexible Exposure Mode, שזה סוג של Program משודרג יותר. שם אני יכול להחליט אם אני שולט באופן אוטומטי רק על זה, בעצם רק על Aperture, באופן אוטומטי או ידני, רק על ה-shutter, ולשחק עם זה. אני אישית מצלם רק על Manual. אם אני לא מצלם על מנואל אני כנראה מצ, מצלם על שאטר פריוריטי בווידאו כדי כל הזמן לשמור על השאטר אנגל ואז רק שהצמצם ישחק למרות שזה קורה לעיתים מאוד מאוד נדירות ורק כשלא באמת חשוב לי איך הזה יצא רק כשאני חייב לתפוס את הפוטג' ריקול קאמרה סטינגס בעצם לא שמרתי שום תפריט זיכרון על המצלמה זה אומר שלא שמרתי את ההגדרות האלה עדיין אתם ממש עוברים איתי בזמן שאני מגדיר אותן ולכן אין לי ממה למשוך פה ברגע שפעם אחת תשמרו תפריט זיכרון בעצם על ההגדרות בסיס שאנחנו עושים בסרטון הזה אז הוא ייתן לכם למשוך פה את 1, את 2 לפי שמות היוזר שנתתם להם. camera set memory בעצם פה הוא נותן לי להכניס, עכשיו סיימנו להגדיר הכל, אני יכול להגדיר את זה כ-1, 2, 3 על הדייל או שאני יכול להגדיר את זה כ-m1, m2 m 3, m4 ברגע שאני לוחץ על כפתור הפונקשן memory recall media בעצם הוא שומר את כל ההגדרות האלה על סלוט 1 או על סלוט 2 לפי הבחירה סלוט 1 או סלוט 2. אנחנו ממשיכים, שאטר, פה בעצם אני נוגע בסיילנט שאטר או במקניקל שאטר, אז אני רואה שבסיילנט מוד אני נמצא באוף, צילמתי בסביבה שיש הרבה פלורסנטים, אני רוצה לעבוד עם המקניקל שאטר ולא עם האלקטרוניק שאטר כי אני הרבה פעמים מקבל פשוט את הפסים האלה של הריצודים, במיוחד כשמדובר בתאורה שאני לא שולט בה והיא לא כל כך טובה, אני ישר רואה את זה על גבי המסך. במקרה הספציפי הזה גם לא יכלתי להתמודד עם זה, עם השאטר אנגל, ולכן בחרתי לעבוד על השאטר המכני, והבעיה נפתרה לי. בדרך כלל זה מאוד נפוץ בצילום סטילס, אם אני לא רוצה לקבל מה שנראה כמו בנדינג, אני אצלם בשאטר המכני ולא בשאטר האלקטרוני. target function setting בעצם נותן לי לקבוע מה העדיפות שלי. לפוקוס, לאפצ'ור, לשינוי של הנקודות, או לשקט. ככה שאם אני נכנס לזה, אני רואה שיש לי אפצ'ור דרייב אין פוקוס, יש לי סטנדרט או סיילנט פריוריטי. כדי שבעצם המצלמה תזיז את מערך הפוקוס, או את מערך הזום, והאפצ'ור, בעצם השינוי של הצמצם, שקט יותר, כדי שאני לא אעשה רעש בכלל. אם אני מצלם באולפן לדוגמה, ובעצם אני לא הפריוריטי, מצלמים כרגע סט של חדשות. אני כנראה אשים אותו על סיילנט פריורטי, כי אני לא רוצה לעשות שום רעש בשום פנים ואופן. אוקיי, okay. הבא בתור, release without lands, כל מי שעובד עם עדשה ידנית שהיא לא קודד, בעצם אין מעבר אלקטרוני של מידע, לא משנה עם איזה עדשה זה של ניקון, של קנון וכדומה. אני חייב להשאיר את זה בעיניי כי אם לא, אני אבוא ללחוץ רקורד, והמצלמה פשוט לא תצלם לי כלום. עד כאן בוסי להיום, בסרטון הבא אנחנו ניגע במערך האודיו. עד עכשיו נגענו בהגדרות שהן יחסית בסיסיות, חוץ מההגדרה הראשונה שהיא מאוד מאוד חשובה לאיכויות הקלטת הווידאו. בסרטון הבא, כמו שאמרתי, ניגע באודיו ונמשיך עם התפריטים. עד כאן בוסי ליוגנד אקדמי, נתראה בסרטון הבא.